תודה רבה לפלאים שלי, עידן שרון, משה אלקיים, שמולידים אותי להצלחה, את המערך ההדרכה שלנו, של עוז ומיכל, שעושים פה עבודת קודש, שבזכותם אנחנו מגיעים פה כולם לתוצאות, מגיע להם, תנו להם כפיים. תודה רבה לכל הצוות המדהים שלי, אני רוצה לראות את כולכם פה על הבמה, עכשיו זה המומנטום, אז קדימה!